אנחנו בפינתנו על רפואה טבעית. שלום לך, דוקטור ראול רודריגז ממרכז וולנס. היום דוקטור רודריגז נדבר על הקשר בין אנטיביוטיקה להשמנה. ונכון שרוב האוכלוסייה לא יודעת? נכון. החקלאים כן. חקלאים כבר משנות ה-50 מוסיפים זרז גדילה למשק בעלי החיים שלהם. Okay. כלומר, לפרות, לציפורים, לתרנגולות וכן הלאה. אני צמחוני, אז אני לא. עכשיו, מה זה זרז הגדילה הזה? אנטיביוטיקה. אנשים לא יודעים ש-95% מהאנטיביוטיקה מיוצרת בעולם הולכת לבעלי חיים, ואגב, חוזרת אלינו דרך הבשר ודרך מי התהום, כי הבעלי החיים משתינים. בדיוק. זה מה חוזר אלינו. עכשיו, ילדים שכ-20% מהם נולדים בלידה קיסרית, מקבלים אנטיביוטיקה עם הלידה. ואלו שלא זכו לכך, בדרך כלל יקבלו מהר מאוד. וכשהם נכנסים לגן, בטוח שהם יקבלו. עכשיו, האנטיביוטיקה, וככל שהיא רחבת טווח יותר, היא עושה את זה יותר, פוגעת גם בחיידקים הטובים. היא עיוורת צבעים, היא לא פוגעת רק במי שאנחנו רוצים. ובכך היא משנה את אותה אוכלוסייה אדירה שאנחנו מגדלים במערכת העיכול, ובלעדה אין לנו חיים. אז בואו נשאל שאלה פשוטה. אם לדוגמה אני סובלת, נגיד מדלקת מסוימת, קיבלתי עכשיו מהרופא אנטיביוטיקה, ואני בתהליך ירידה במשקל. אני באמת יכולה לראות עלייה במשקל באותם 10 ימים, נגיד, של מתן טיפול תרופתי? אומר לך יותר. באוניברסיטת פנסילבניה, החל מ-2001 עד 2013, בדקו כ-65,000 ילדים, עד גיל 5, שקיבלו אנטיביוטיקה, חלקם עד גיל 2. אלו שקיבלו טיפול אנטיביוטי אחד, עלו במשקל אז יש לי את מי להאשים, אז זה לא כאילו סתם הייתי שמנה כילדה, קיבלתי הרבה אנטיביוטיקה. נכון. אגב, זה נכון. אז ראשית, מתפתחים זנים של חיידקים שגורמים לנו בצורה כזו או אחרת להשמנה. מנגד, החיידקים הטובים שלנו הם האויבים הטבעיים של אותה פטריית מעיים לבנה, בשם קנדידה. קנדידה בלטינית זה לבן. עכשיו, קנדידה היא פטריה שמכורה לסוכרים, כמו כל פטריה. אבל רגליים אין לה. היא לא יכולה ללכת למקרר, לאכול שוקולד ולחזור. אז בלית ברירה היא מפרישה מולקולות שמגרות את מרכז הרב שלנו בהיפותלמוס, ואנחנו מרגישים דחף בלתי ניתן לשליטה למתוק, לבצקים. וכמעט כל אישה יודעת שברגע שמקבלים טיפול אנטיביוטי, מכל סיבה, תוך שעות, תוך יום, יש דלקת פטרייתית בנרתיק. לפני שזה קורה בנרתיק, זה קורה במערכת העיכול, גם לגברים. ואותה קנדידה שולחת אותנו למקרר. לכן, אז מה עושים? ראשית, צריך להימנע עד מאוד מטיפול באנטיביוטיקה וללמוד ולהכיר פתרונות טבעיים יותר. לדוגמה. דיברנו בעבר על שמן אורגנו. שמן אורגנו זו אנטיביוטיקה מופלאה מן הטבע, יעילה נגד זיהומים חיידקיים, פטרייתיים וויראליים. אוקיי. כמעט לכל הצמחים יש חומרים נוגדי זיהום. הבת שלי דוגמה עם דלקות אוזניים כרוניות, כל הזמן סובלת מדלקת אוזניים. דוגמה מצוינת, כי זו סיבה שכיחה מאוד למתן אנטיביוטיקה, בשעה שכ-60% מהמזהמים באוזניים הם בכלל וירוסים. וטיפול חוזר באנטיביוטיקה גורם לצמיחה של קנדידה באוזניים, ואז הזיהומים נעשים חוזרים דחופים וכרוניים. לעומת זאת, טפטוף של כמה טיפות אורגנו, מספר פעמים ביום, זה טיפה צורב לשנייה, אבל על פי ניסיוני ב-30 שנה האחרונות זה עובד פלאים. גם, אגב, שום שקצת סוחטים אותו עם שמן, מבשלים אותו טיפה עם שמן וסוחטים, גם מאוד יעיל לזיהומי אוזניים, ושום אנחנו יודעים שהאליצין בחומר הפעיל מאוד יעיל גם נגד זיהומים, פרזיטים וכו'. הסינים בנו פורמולות מופלאות, כבר לפני כ-2000 שנים, אני משתמש בפורמולות מהמאה השנייה לספירה, יעילות באופן יוצא דופן. על כל בסיס טבעי. זיהומים בדרכי הנשימה. במקום לרוץ האנטיביוטיקה, כששוב חלק מהמזהמים בכלל ויראליים, אנחנו נותנים פורמולה בשם גן מאולינג. אני בכוונה אומר את השם המוזר הזה, כי בסין מכירים את המותג גן מאולינג, כמו שאנחנו פה מכירים את המותג אקמול. אוקיי. גן מאולינג פעמים הרבה מסיים הצטננות, שפעת, תוך שניות. זאת אומרת, לקחת, החלמת. לא נתקלתי בדבר כזה. זאת אומרת שאתה אומר, חבר'ה, לפני שאנחנו רצים לכל אותם חיבורים, תכירו את האופציות האחרות, אפשר לקחת אופציות טבעיות שנמצאות בכל בית. תודה רבה לך. באהבה רבה.